חברים, היום בסדרה. מה, אני כל משחק על משחקים חרוטים. אני לא משחקים מיינקראפט. המשחק זה, אתם יודעים, הכי שבור בעולם. אין או אף בן אדם או גבר או אישה משחקים במשחק הזה. היום זה מיינקראפט בטלפון, זה לא מיינקראפט אמיתי, אבל יש לי את הבית, אני גר איפה זה הווילה הזה. אין לי פיקאס, אין לי כלום, אבל אתה אומר לי מיינקראפט. כן, מיינקראפט זה המשחק הכי שבור בעולם, אני רוצה לעשות סרטון עליו. אני התלבטתי בין סדרת דינוזאורים ובין מיינקראפט, אבל אמרתי למה היום מיינקראפט? גם זה משעמם, אתם לא אכפת לכם לראות עכשיו את הבית. שיחקתי מזה, נהניתי. אני מליגה. אבל היא ליגה יותר מהר. אמא, אמרת יותר מהר. היא ליגה יותר מהר ויותר מירדן. איך? קבלו, אני אקרא איפה זה הווילה הזה. פה אוכל, בליות, בשר בעולם. קבלו את הבית זה אחרי זה היינו בהפסקת הפישומות. עשיתי לטובה שלתי את המשבע אחרי הפסקת אחרי הפסקת הפישומות אפשר להתחיל לעשות את זה. פה אני גרת הבית הזה, לא, אני גר בבית איזושהי חסר קטנה. קבלו את הבית, זה מלאכי הגבר. בוא נדבוק להם בדיל. לא, מה פתאום? דוק בתיבות. יאללה סטבלוקי. זומבי! המלחמה הראשונה שלנו, יופי! מלחמת הזומבים. בוא זומבי שותה. בוא, כל הזומבי זורשים נגד כמו שותים. זה משחק זה שותה, זומבי תמות! אומייגאד, זומבי. לא, תהרוג אותי, המאניה, קוף לי מהבית. גודל שבאת לי אוכל, אני אוכל את האוכל, זה הזומבים. יאללה, בוא נלך לישון לבוקר, לשרוף את כל הזומבי הסקלטונים. יואו, אחי. יאללה, בוא לבנות הפסקת הפישומות. I'm going to show you how to download Minecraft Pocket Edition completely for free, guys. This is super crazy. It works on iPhone and Android. And you do not need a jailbreak or a computer for this, guys, but it will allow you to play the fully working זה פעם. שתי בחדר? וואו, אחרי הפסקת פישומות. בוא נכתוב שים, אבל שים בעשים לא. יש לי שים, נכון? לג. הילה, מה לא? הילה? אמרה לדונן ברק, איזה חתיכת אחראים שלי. מה, יצא שבת? עד שלחתי לב במולד אתמול? לא. מה זה המספר מולד האחרון? שהזמנו. קראתי... גם זאת כזה לך. אבא, אל תתחצף. מי? ליאנה. לא ליליאנה, זה לא ליליאנה. קבלו את המערה הסודי, זה מלאכי. זה מערת המים. יש לי בדיקה. איזה בדיקה?
מניאק, איפה הוא? בבית. אנחנו לא הפוכים. Culture banging with strange. It's about pride, it's about power. די להיות דפק, זה מעצבן. אני מטפלת. לא, את הרי הצגת הפרסומות. משאירה לי איך אני אוהב מיינקראפט. המשחק הכי שבור בעולם, אחי. טלפון שלי, אני ביד. יאללה, אני לא יכולה. די, בואו נפסיק פה, נפסיק. חכו שזה דיסטרציה שסקל. בואי נעשה ככה. את באה לי? פה מהרע שלי, יש לי פה מים עמוקים. סקלטון זה מעגן על שלום כפרה. סקלטון זה כלוי פה, קוראים לו עגל. עגל, מה קרה? שמור לי אמר, אז אני ארוג אותך. הנה אמרי, זה סקלטון, זה מנסה להרוג את זה, אבל קוראים לו אמרי. אמרי, שלמת, על הבית, היום אנחנו הולכים לחטוף עשים. לחטוף עשים, לחטוף עשים. לחטוף. אני באמצע סרטון עלי. בואו. לחטוף עשים. זה שאני עושה את זה שיש לנו סבא למורדת. הפסקת פרסומות, גבלו את המשחק. אין לך סבא יום תפוקה. Ah, shit. רובלוקס. מכות, פעם, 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 פעם. פעם, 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 מחכים. יש וידאו שקדימה. זה מייקראפט אחרי המשחק, אנחנו משחקים בין מכות רובלוקס היום לחטוף עשים. וואי, חוטף פאקינג נשים, או איזה אבטר. אנג. Let's settle this beef. Don't mess with my crew. זה הפרק הראשון, זה מייקראפט. אז תגידו לי,